דמיינו שאתם משתתפים בשעשועון טלוויזיה ויכולים לבחור בין שני פרסים, יהלום או בקבוק מים. הבחירה קלה. ברור שליהלומים יש יותר ערך. עכשיו דמיינו שאתם יכולים לבצע שוב את אותה הבחירה, אך הפעם אתם לא בשעשועון, אלא צמאים במדבר, אחרי שטעיתם בדרך במשך ימים. האם הבחירה שלכם תהיה שונה? למה? האם ערכם של יהלומים אינו גבוה יותר? זהו פרדוקס הערך, שתואר על ידי אדם סמית, חוקר חלוץ בתחום הכלכלה. ומה שאנחנו לומדים ממנו, הוא שהגדרת הערך אינה פשוטה כפי שנדמה לנו. בשעשועון הטלוויזיה, חשבתם על ערך החליפין של כל אחד מהפריטים, מה תוכלו לקבל תמורתו במועד מאוחר יותר. אבל בשעת חירום, כמו בתרחיש המדבר, הדבר החשוב בהרבה הוא ערך השימוש שלו, עד כמה הוא מועיל במצבכם הנוכחי. ומכיוון שמותר לנו לבחור רק אפשרות אחת, עלינו לשקול גם את העלות החלופית שלה, או מה שנפסיד אם נוותר על האפשרות השנייה. אחרי הכל, לא משנה כמה הייתם מקבלים ממחירת היהלום, אם לעולם לא הייתם יוצאים מהמדבר. רוב הכלכלנים המודרניים מתמודדים עם פרדוקס הערך על ידי ניסיון לאחד בין השיקולים האלה תחת מושג התועלת, שפירושה עד כמה משהו מספק את רצונותיו או צרכיו של אדם מסוים. תועלת יכולה להתייחס לכל דבר, מהצורך הבסיסי במזון ועד להנאה מהאזנה לשיר אהוב, והיא משתנה באופן טבעי בין אנשים שונים ובנסיבות שונות. כלכלת שוק נותנת לנו דרך קלה למדוד את התועלת. במילים פשוטות, התועלת של משהו עבורכם משתקפת במחיר שתהיו מוכנים לשלם עבורו. עכשיו דמיינו את עצמכם שוב במדבר, רק שהפעם מציעים לכם יהלום חדש או בקבוק מים טריים כל 5 דקות. רוב האנשים היו בוחרים תחילה מים בכמות שתספיק להם לכל המסע, ואחר כך את כמות היהלומים המרבית שיצליחו לסחוב. הסיבה לכך נקראת תועלת שולית, ומשמעותה היא שכשאתם בוחרים בין יהלומים למים, אתם משווים את התועלת מכל בקבוק מים נוסף לתועלת מכל יהלום נוסף. אתם עושים זאת עם כל הצעה. לבקבוק המים הראשון יש יותר ערך עבורכם מאשר לכל היהלומים שבעולם, אך לבסוף יהיו לכם כל המים שאתם צריכים. בשלב מסוים, כל בקבוק מים נוסף הופך לנטל, אז אתם מתחילים לבחור יהלומים במקום מים. ולא מדובר רק בדברים חיוניים כמו מים. לגבי רוב הדברים, ככל שאתם רוכשים יותר, כך כל תוספת נעשית שימושית או מהנה פחות. זהו חוק התועלת השולית הפוחתת. אולי תשמחו להזמין 2 או 3 מנות של המאכל האהוב עליכם, אך המנה הרביעית תגרום לכם בחילה, והמנה ה100 תתקלקל עוד לפני שתגיעו אליה. אולי תשלמו כדי לצפות באותו סרט שוב ושוב עד שהוא ישעמם אתכם, או שתוציאו את כל הכסף שלכם. כך או כך, לבסוף תגיעו לשלב שבו התועלת השולית מרכישת כרטיס נוסף לסרט תהיה 0. התועלת מתייחסת לא רק לקנייה, אלא לכל ההחלטות שלנו. הדרך האינטואיטיבית להגדיל אותה למקסימום ולהימנע מתפוקה שולית פוחתת, היא לגוון את הדברים שלהם אנחנו מקדישים זמן ומשאבים. באופן תיאורטי, אחרי שאנחנו מספקים את הצרכים הבסיסיים שלנו, נחליט להתמקד בבחירות רק עד לשלב שבו הן מועילות או מהנות. באיזו יעילות כל אחד מאיתנו מביא את התועלת למקסימום בחיים האמיתיים, היא כמובן שאלה נפרדת. אך חשוב לזכור שמקור הערך הוא בסופו של דבר בנו, בצרכים המשותפים לנו, בדברים שאנחנו נהנים מהם ובבחירות שלנו. המשיכו לחדד את כישורי החשיבה שלכם בעזרת הסרטונים האלה, והירשמו לערוץ שלנו. אף פעם אי אפשר לדעת מתי תזדקקו לכלים להתמודדות עם בעיה מוסרית.